אני מבקש להפסיק לעשות הרעש במדבר. אני מבקש מחברים לשבת במקומות ולא להתפזר, לתפוס גם שורות ראשונות ולא להתפזר. מה אתה מתפזר? שב במקום. מבקש מילדים לרדת מהחלונות, עשו צבע טרי, אתה רוצה לדבק ילד, תרד מהחלון, תעזוב את הבקבוקי מיץ, זה בשביל בסוף, תעזוב את הבקבוק. תעזוב על השולחן, לא מהיד. הוא עזב מהיד, הלך פייף נסרה גרוז משהו. לא לאכול סופגניות עכשיו, זה בשביל בסוף, פרסור, שב במקום, שב. אני רציתי לפתוח בזאת את מסיבת יובל לשנתיים ושלושה חודשים לקיום ענף הבוטנים במשק שלנו. כפי שאמר משורנו חיים נחמן צ'רניחובסקי בזמנו, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, יש גם בוטנים. נמצא איתנו כאן הערב אורח חשוב, מיסטר בראון מארצות הברית, אתם זוכרים, הוא היה אצלנו גם לפני שנתיים, הוא, בוא בבקשה לבמה, הוא תרם בזמנו, אתם זוכרים, 2 מיליון מפיות נייר לחדר אוכל. שלום. מיסטר בראון, פליז, דוס, נו, ספיק, יו, אינטו... דוסמאכר בתוכו, יו? אני כבר אחר כך מתרגמי של מה שאתה... Thank you very much. Well, well, Haverim, it's a pleasure to be here again with you. I remember I was here 2 years ago, and as a matter of fact, I don't think anything has changed in your kibbutz since then. For instance, these children were sitting on the windows like today. Have they been sitting on the windows for 2 years? It's a very good job. I'm very happy to see that you still use the napkins which I gave to the Chadar Ocha. Oh, I beg your pardon. Would you like to translate what I'm saying? Vous? I'll explain. Mr. Brown Mark Woody Bam Glee Tamshi, I'm a vino a call, Bakasha. Thank you. It's a very short language, Hebrew, isn't it? I must tell you, I was very, very happy to meet my good friend here. Ah, say, deva. To meet Banglit Basar. Basar. I was very happy to Basar, my friend. Learn some Hebrew today. This is all I've got to say to you. Thank you very much for having me here with you, and shalom. Schön, dass du geendet bist, du. אני פה כתבתי לך איזה נאום באנגלית, זה... Thank you very much! תרד מהבמה, תביא יותר מפיות פעם הבאה. ילדים לרדת... של מי הילד הזה? פסקודניאק, תרד מהחלון. של מי... של אברהם, מי... של יוסף, של מי? לא יודעים, קיבוץ, נשאר. דני. דני הקטן עכשיו יבוא מהחלון והוא ידקלם לנו שיר שהוא הכין, בוא קוצקי, בוא. הוא הכין במיוחד להיום, קוצקי לתעמוד ישר לפני כולם, לא להתבייש, תעמוד ישר. אם תשכח בעל פה אני ארוג אותך. תסתכל על כולם, כולם מכירים אותך, יודעים שאתה ילד נחמד. בבקשה.
ילדים עפו מצות מחול ומיטית. יצאו כולם יפות יפות עונג להביט. עשו מיד תנור, הכניסו בו גפרו, ואמרו לאפות את כל המה. מצות? פתאום ניגס הכלב, קסקס קצת בזנבו, הרס את התנור, ובן רגע יחריבו. צעקו הילדים בימו באצבעות, נו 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 כלב רע, מה תאכל נה בובות? נו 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 כלב רע. פסח מה בלימה? יופי! דני? יופי, איך שלמדת בעל פה, תחזור על החלון, תשב ברשותו. לא להתפזר! ותעזוב את הבקבוק. לסיום הערב, הלהקה הדרמטית של הקיבוץ תעלה על הבמה. הם יציגו בפנינו את מסכת הגבורה וההגנה לכבוד יובל הבוטנים למלות שנתיים. תעלי גם את על הספסל, לא להשוויץ, תעלי כמו כולם. בבקשה, הנה המסכת. מסכת הגבורה והגנה. אלף ארבע מאות לפני הספירה, משה ש... די, בואי, מה יש לך? אלף ארבע מאות לפני הספירה, משה שלח את המרגלים. מה יש לך? אלף ארבע מאות לפני הספירה, משה שלח את המרגלים. הם חוזרים, הם לא מבסוטים, הם קוראים מצרות, הם דורשים תשובה. תרד מהבמה, מה אתה צוחק? לך למקום. אתה לא מספיק לקחת אורנג'אדה בהתחלה? יושב ועושה לו שפריץ בפנים. זה החוץ הולך הביתה. הוא מפרק בזה את המסיבה, וגם את המשק. לא לזוז ממקומות, יש שינויים בסידור עבודה למחר על הלוח, אני מבקש. כל אחד לקחת כיסא ולהזיז מהמקומות בשביל הריקודים. שם בפינה יש בקבוקי מיץ. קש אחד לשני חברים. תעבור ותשתמש, יו? אם אתה תקמת את הקש, אתה תגייץ אותו למסיבה הבאה. שם בפינה יש סופגניות. מי שמוצא ריבה בסופגניה זכה בהגרלה. תודה רבה לכם חברים. תודה רבה.